בוקר טוב. תודה, זה כבוד גדול לדבר פה היום. אני רוצה להתחיל את ההרצאה שלי בסרט, שאולי אחר כך הם ראיתם בימים האחרונים. אז אני הדס, והיום אני רוצה לדבר על ההורים. למעשה אני רוצה להציג מחקר שביצענו כאן במרכז למחלות כרוניות בשנתיים האחרונות, שהמטרה שלו הייתה לבדוק איך הורים מתמודדים עם מצב שהילד שלהם חולה באיזושהי מחלה כרונית, תסמונת כרונית, מצב כרוני, לראות מה התגובות הפסיכולוגיות שלהם למעשה, האם הם מגיבים בצורה חיובית או שלילית, והאם יש איזשהו יכולת לנבא מי יגיב בצורה מסוימת לפי מאפיינים דמוגרפיים שיש להורים או לפי סוג מחלת הילד וכדומה. אז נתחיל דבר שם בלדבר על מה זה מחלה כרונית בילדים. מחלה כרונית בילדים זה מצב רפואי שנמשך וצפוי למשך מעל 3 חודשים או מצב רפואי שהופיע 3 פעמים בשנה האחרונה וצפוי להופיע שוב. בארצות הברית כ-31% מהילדים מתחת לגיל 18 מתאימים להגדרה הזו, מדובר על כ-20 מיליון ילדים. בישראל אין נתונים מדויקים כמובן, אבל בחרתי להביא לכם כמה נתונים על מחלות מרכזיות, שכמובן כולן יבדקו גם במחקר שלנו. אז אפשר להתרשם שלדוגמה במחלת הסכרת הובחנו ב-13 שנים שבין 97 ל-2010 כ-3,500 מקרים חדשים. סרטן, כ-400-500 מקרים חדשים מאובחנים בשנה. תסמונת דאון, 1 למעשה לכל 800-1,000 לידות חי. זה נתון אגב שהוא דומה גם בארצות הברית, גם באירופה וגם בישראל. ואפשר לראות בתרשים פה ליד, שזה נתון שלא השתנה לאורך השנים, שהוא די יציב. ומחלת ציסטיק פיברוזיס, כ-1,000 מקרים חדשים בשנה. ומה עם ההורים? למעשה אנחנו יצאנו מתוך נקודת הנחה שההורים הם גורם מכריע בבריאות של הילד, במשוואה הגדולה הזו של בריאות של הילד. הם גם כמובן מטפלים בו ומה שהם, איך שהם הגיבו והתפקדו ישפיע על הרווחה שלו. ועם זאת, כיום אין שום התייחסות סדורה במערכת הבריאות לצרכים שלהם, לצרכים גם הרפואיים, גם הנפשיים, ולא קיימים מעבר לכך איזה שהם כלים
לבחון הורים שיכולים לחוות תגובות פסיכולוגיות קשות ועלולים להזדקק לעזרה. לא מדובר רק על, לא מדובר גם על שום הכשרה שניתנת לרופאים וכדומה. אז למעשה להורים יש התמודדות כפולה. מצד אחד הם צריכים לתפקד ולטפל בצורה יומיומית בילד שלהם. מצד שני הם מתמודדים עם המון רגשות נוספים, המון רגשות חרדה, בידוד חברתי, דאגות אולי כלכליות וכדומה. אז עד לפני כ-10 שנים התפיסה הייתה שרוב הסיכויים שהם חווים תגובות פסיכולוגיות קשות שדומות לתסמונת פוסט-טראומה. אולי חלקכם מכירים את זה, שמעתם את השם הזה פעם, זה נקרא תסמונת הלם קרב בחיילים, אבל למעשה זה קיים לא רק אצל חיילים, אלא אצל כל בן אדם שחווה איזשהו אירוע טראומטי עבורו או עבור הסובבים אותו, אירוע שהיה איזושהי סכנה של מוות או סכנה לבריאות, הוא עלול לחוות את זה, ובעצם החוויה הזו מדברת על חוויה מחדש של האירוע, צורה של הבזקים, חלומות, תגובה פיזיולוגית, ניסיון להדחיק את האירוע הזה, להתעלם ממחשבות, מאירועים שקשורים לאירוע, ממקומות שקשורים לאירוע, להימנע מלדבר על זה, וזה בעצם יכול לעורר תגובה פיזיולוגית של עירור יתר, קשיי שינה, קשיי התעוררות, פרצויות כעס, קשיי ריכוז ודריכות מוגברת, וכמובן שההפרעה הזו גורמת לתחושת דחק ופגיעה פונקציונלית מאוד מאוד משמעותית. ובאמת רוב המחקרים התרכזו בזה, ולמעשה ב-10 שנים האחרונות, בהמשך למה שדוקטור פינדר דיברה עליו, התעוררה איזושהי תפיסה חדשה שמדברת על צמיחה לאחר טראומה, פוסט-טראומטיק גרוות ועמידות, ואם בעצם מתארת תגובות חיוביות שיכולות להתעורר אצל ההורים, בתגובה ל... איזושהי טראומה או למחלה של הילד שלהם. אז הגדרה של צמיחה לאחר טראומה זה שינוי חיובי כתוצאה מתמודדות עם טראומה, איזשהו רווח מוסף ביחס למצב שהיה לפני הטראומה. זה יכול להיות התפתחות אישית, שינוי בעדיפויות חיים, מציאת תחושת משמעות עמוקה יותר והתקשרות עמוקה יותר עם הסביבה. והגדרת עמידות זה יכולת של אדם להתמודד עם מצבי דחק, טראומה ומשבר ולהסתגל באופן חיובי, בדגש על חיובי, לנסיבות חיים החדשות. ולמעשה יש יחסית מעט מאוד מחקרים כמותיים על הנושא הזה, וגם המחקרים שקיימים מדברים על בעיקר דברים אקוטיים כמו תאונות, כמו מחלות סרטן בעיקר, ולא מדברים על המון מחלות כרוניות שאנחנו מתמודדים איתן כל יום. אז עם החסר הזה במחקרים ובנתונים, המחקר שלנו בא להתמודד. בשנתיים האחרונות אנחנו אספנו שאלונים מכ-94 אבות ואימהות לילדים עם מחלות כרוניות או מצבים כרוניים שונים, והם ענו בעצם על 5 שאלונים. שאלון דמוגרפי, שכולל כל מיני נתונים ופרטים על החיים שלהם. שאלון שמטרתו לאבחן פוסט-טראומה, מידה של פוסט-טראומה. שאלון שמטרתו לאבחן מידה של צמיחה לאחר טראומה, עמידות ואיכות חיים, שאיכות חיים זה גם איכות חיים נפשית וגם איכות חיים פיזית, רפואית. כל השאלונים האלה חשוב להגיד הם שאלונים מתוקננים בעברית, שאלונים שהם פסיכולוגים שהם משתמשים בהם למחקרים שונים לאורך הזמן. והמטרה הייתה לאתר קשר בין המאפיינים הדמוגרפיים וסוג המחלה של הילד, לבין אופן התגובה של ההורים, לראות אם יש איזשהו קשר בכלל או שאין שום קשר. אז יש פה פירוט של המחלות שבדקנו, הקבוצה הגדולה ביותר הייתה המחלות הנאורו-התפתחותיות, כ-46 הורים. מחלות נאורו-התפתחותיות כוללות כמובן תסמונות כמו דאון, פגיעות קוגניטיביות שונות. בנוסף, בדקנו מחלות רומטולוגיות, ריאתיות, מטאבוליות אנדוקריניות, שזה כולל לדוגמה סכרת ובעיות במטאבוליזם, והמטולוגי-אונקולוגי, שכולל מחלות במערכת הדם ומחלות סרטן שונות. כמה נקודות חשובות לפני שאני אראה לכם את התוצאות. כל המידע התקבל מההורים ולא מהתיקים שלהם, לא מדיווחים של אנשי צוות, לא מהערכה הסדורה של פסיכולוגים ופסיכיאטרים. לנו זו הנקודה החשובה במחקר, כי הגענו למסקנה שאיך שההורה תופס את המצב שלו ואיך שהוא מתרשם מהמציאות כפי שהיא בעיניו, היא יותר חשובה לתפקוד שלו ול,
אופן שבו ישפיע על בריאות הילד, מאשר מישהו חיצוני שאולי יאבחן בצורה אובייקטיבית יותר את המצב, אבל לא בעצם יכול להיכנס ממש למבחן נפשו של הבן אדם. נקודה שנייה, השאלונים מולאו בזמן שהבן אדם, שההורה נמצא עם הילד בטיפול. זה נקודה חשובה, כי רצינו להבין כיצד ההורה מרגיש באותו הרגע. לא רצינו בעצם לאפשר איזשהו פרק זמן שבו אפשר לעשות הדחקה, אידיאליזציה או קטסטרופיזציה של האירוע. חשוב גם לציין שהמחקר הזה מאוד מיוחד, כי נבדקו אוכלוסיות מאוד מגוונות, גם בהדסה הר הצופים וגם בעין כרם, גם אוכלוסיות חרדיות, דתיות, ערביות, חילוניות. אז התוצאות. דבר ראשון, שזה נתון מאוד מרשים לכשעצמו, אצל מרבית המשיבים קיימת מידת מה של עמידות לאחר טראומה וצמיחה לאחר טראומה. זה באמת ככה מייצג את השינוי שאולי אנחנו גם צריכים לעשות בתפיסה כשאנחנו באים להתמודד עם הורים לילדים עם מחלות. הדבר השני שבדקנו זה רצינו לראות האם יש קשר מתאם בין התגובה החיובית לתגובה השלילית. מתאם, הכוונה היא שכאשר נתון אחד יורד, הנתון השני עולה או להפך. ומצאנו שבאמת קיים מתאם שלילי בין פוסט-טראומה לאיכות חיים. כלומר, ברגע שפוסט-טראומה, רמת הפוסט-טראומה תרד, רמת האיכות חיים עולה. כנ"ל לגבי רמת פוסט-טראומה ועמידות, אותו דבר, ופה יש איזשהו תרשים שאפשר אולי לראות קצת יותר בקלות או לא, תלוי מי ש... מה שאתם מעדיפים. אפשר למעשה לראות, אני אראה עם העכבר, שבמחלות המסוימות האלה, ככל שהשיפוע פה הוא חד יותר, ככה יש קשר מתאם גדול יותר. כלומר, ככל שרמת הפוסט-טראומה נמוכה יותר, רמת העמידות גבוהה יותר, ולהפך, זה היה הנתונים הראשונים שמצאנו. לאחר מכן שאלנו, בדקנו את השאלונים לפי כל מיני שאלות ספציפיות. אז דבר ראשון, בדקנו לפי מגדר במצב כלכלי. מי פה חושב שאימהות הגיבו שונה לגברים? אוקיי, ומי חושב שמצב כלכלי משפיע? אוקיי, אז דבר ראשון, באמת בדקנו כ-70 אמהות ו-24 אבות, שזה אפשר גם לדבר על זה, שאימהות הן יותר main caregivers, מה שנקרא, יותר משמעותיות. והתוצאה הייתה שלא היה שום הבדל באף אחד מהיבטי התגובה הפסיכולוגית בין אמהות לאבות, לא התגובה החיובית ולא התגובה השלילית. כנ"ל לגבי מצב כלכלי, הוא לא השפיע על התוצאות של השאלונים, וזה שני דברים שמאוד הפתיעו אותנו. הדבר השני שבדקנו זה, בדקנו הגדרה דתית. שאלנו כיצד אתה מגדיר את עצמך מבחינה דתית, והתוצאות היו שאלו שהגדירו את עצמם כחרדים, השיבו ככה שמידת הפוסט-טראומה שלהם הייתה מופחתת בצורה ניכרת ומשמעותית אל מול אלה שהגדירו את עצמם כדתיים, ואלה שהגדירו את עצמם כחרדים גם מידת העמידות שלהם הייתה מוגברת לעומת אלו שהגדירו את עצמם כחילונים. אפשר לראות את זה גם פה בתרשים, אפשר לראות שיש הבדל גדול מאוד בכוכבי בין החרדים, האולטרה-אורתודוקס, לבין הריליג'יוס, הדתיים, במידת הפוסט-טראומה שהיא מוגברת יותר אצל אלה שהגדירו את עצמם כדתיים. ולעומת זאת, רמת העמידות גבוהה יותר אצל מי שהגדיר את עצמו כחרדים, לעומת אלה שהגדירו את עצמם כחילונים. השאלה הבאה שלנו הייתה, כיצד תגדיר את מקום התמיכה הנפשי שלך? ופה אפשר היה להקיף יותר מתשובה אחת, ורצינו לראות האם יש איזשהו קשר בין כמות מקורות התמיכה לסוג התגובה, ובאופן אולי צפוי, מי שהגדיר את המקורות תמיכה שלו כלא קיימים, שאין לו מקורות תמיכה, רמת הפוסט-טראומה שלו הייתה גבוהה בצורה מובהקת מכל האחרים שהגדירו מקורות תמיכה אחד, שניים או שלושה. אפשר לראות את זה מאוד יפה פה, שרמת הפוסט-טראומה, מה שמסומן בכוכבי, מוגבר אצל מי שהגדיר את עצמו ללא מקורות תמיכה. שאלה נוספת, כיצד תתאר את מצב הרפואי של הילד שלך בנקודת מצב הנוכחי, גם פה גילינו שבאופן אולי לא מפתיע, אצל מי שהגדיר את מצב הילד שלו כמחמיר, רמת הפוסט-טראומה הייתה גבוהה בצורה מובהקת, ואילו רמת העמידות הייתה גבוהה יותר אצל מי שהגדיר את המצב הרפואי של הילד שלו כמשתפר.
וגם כאן אפשר לראות את זה בצורה גרפית, רמת פוסט-טראומה גבוהה יותר אצל מי שהגדיר את עצמו כמצב הילד מחמיר בכוכבית, ורמת העמידות נמוכה יותר אצל מי שהגדיר את מצב הילד שלו כמחמיר. הנושא האחרון שבדקנו זה בעצם רוצים לראות אם הקטגוריה של המחלות, סוג המחלה משפיעה על התוצאות של השאלונים. כאמור, בדקנו 5 קטגוריות של מחלות אל מול ציוני השאלונים. ופה גילינו נתון מאוד מעניין, שרמת הפוסט-טראומה גבוהה יותר בקטגוריות של רמטולוגיה במחלות מטבוליות, לעומת מחלות נוירו-התפתחותיות. עכשיו, חשוב להגיד לגבי כל הנתונים האלה שהצגתי, שאין לנו בעצם דרך לדעת למה זה ככה. כלומר, אנחנו לא מנסים למצוא איזושהי נסיבתיות ולמה זה קורה, אלא פשוט להראות את זה. וגם פה אפשר לראות את הנתונים, רמת הפוסט-טראומה נמוכה בצורה מובהקת אצל המחלות והתסמונות הנוירו-התפתחותיות. אז הסיכום, עברנו ככה על הרבה הרבה נתונים. אז באמת אני חוזרת לנקודה אולי החשובה ביותר, אצל מרבית המשיבים הייתה מידה של צמיחה לאחר טראומה ועמידות לאחר טראומה, שזה באמת נתון שמאוד הפתיע אותנו, ואולי אנחנו צריכים ככה להתחיל להסתכל על הדברים בצורה אחרת. בנוסף, היה איזשהו קשר שלילי בין פוסט-טראומה לעמידות ואיכות חיים. מגדר ומצב כלכלי לא נמצאו כמשפיעים, ולעומת זאת, אופן הגדרה דתית, מספר מקורות תמיכה ותפיסת מצב הילד הנוכחי נמצאו כמשפיעים על אופן מענה השאלונים. אז מה לעתיד? באמת, העבודה הזו נעשתה כדי להבין כיצד אנחנו, כיצד המטפלים הראשיים של הילדים מתמודדים עם המחלה, והמטרה אולי בעתיד זה לנסות להרכיב איזשהו כלי עזר, איזשהו פרופיל של הורים שאולי זקוקים ליותר סיוע, ליותר עזרה, ליותר התייחסות על ידי מערכת הבריאות, וככה בצורה עקיפה לאפשר טיפול ותמיכה טובה יותר בילד החולה. כמובן שחשוב להגיד שזה לא בא להחליף מגע אנושי ותחושת בטן שיש לרופאים לגבי הורים שזקוקים לעזרה, אבל כן, עוד איזשהו כלי שככה בחיי יום-יום יכול להדליק לנו נורות אדומות לגבי מי כן זקוק לעזרה ולא להכתיב באיתור של האנשים האלה. אני רוצה להודות למנחים שלי שבא המחקר הזה, דוקטור אריאל טננבאום, פרופסור שי וקסלר ודוקטור שמעון שירי. תודה רבה על התמיכה. ואם יש שאלות, אני אשמח, ואם לא, אז תבואו.